שלום, שמי דוקטור צביק, אני רופאת עור באלישה אסתטיקס, אני מטפלת בפטרת בציפורניים. טיפול שלנו הוא טיפול חיצוני עם המשחות ומשולב עם הלייזר. מה המטרה של המשחות? קודם כל, אם מישהו מתחיל אצלנו טיפול, אז חודש צריך למרוח משחות ולסגור עם התחבושות. מה המטרה של המשחה שלנו? המשחה לאט לאט חודרת דרך כל השכבות של הציפורן עד הרקמה ולאט לאט הורגת את הפטרת. מטרה שלי מתי שפציינט בא אליי, כל פעם בזכות של המשחה, דרך לופה, אני מורידה כבר חלק של הציפורן מת, ועם המכשיר אני מורידה שכבה ברקמה. אחר כך פציינט חוזר הביתה וממשיך עוד פעם למרוח משחות עם התחבושות. תחבושות רק חודש. אחרי חודש אין לנו צורך לחבוש עם התחבושות, אבל פציינט צריך לבוא אליי פעם בחודש לטיפול.